כן, תנו את הרגע הזה. לעצור, לעצור. לפרול, כמו שלמדנו. מצוין, איזה יופי. שוב. מעולה. בואו כולם לפה, בבקשה. בואו, יניב, תישאר, אני רוצה שכולם יראו. בואו, בבקשה, ליד, בואו שנייה. אני רוצה, תראו את יניב. יניב ליפות, תסתכלו על יניב איזה יופי הוא בועט. כולם להסתכל על יניב, הוא למד את זה עכשיו, תראו איזה יופי הוא עושה את זה. תודה. ראיתם איזה יופי? שוב, עוד אחד יניב. ליאת, ליאת, תראה. מצוין. אילן, תבעט אליי עם הכדור. מצוין. לירון. שוב פעם תנסה, אנחנו פוגעים. לירון, החלק הכי חשוב, האצבעות כלפי מטה. כולם, לעזוב את הכדור, לעשות ככה, האצבעות כלפי מטה. הנה. יניב גם אתה, כולם. עוד, עוד ליד, עוד. אצבעות כלפי מטה. מצוין. אך ככה ליפות לירון, עכשיו תבעט. בסדר. אביב. מצוין. חשוב מאוד, שנייה, שנייה, שנייה. הכדור צריך ללכת שטוח. בסדר? יוגב תנסה, בסדר, אבל הכדור שטוח, הכדור הולך שטוח עכשיו. תן עוד יניב. מצוין. מה שעושים, ליד אתה עומד באמצע, כל אחד נוסר אחד אחרי השני, כך יוגב, יוגב. בוא בוא, ליד יד, בוא לפה, תעמוד פה. תמיר כדור. מי כדור, מי כדור? בסדר, כולם יש. עושים אחד, בועטים, אחד אחרי השני לליד כמו שלמדנו. אילן, ואתה מחזיר, אתה מחזיר. מצוין, תחזיר לאילן, לעצור. מצוין, לירון, אתה לליד. נו! רון, מהר. תרחם עליי, אני באתי מטור שנתי, באמת. אם זה הולך טוב... אתה יודע, זה יקרה את האוזן שלי פשוט. לא אופי ליד. יוגב, תנסה. ויניב עוד יסורו? יוגב, אנחנו מהאצבעות למטה. יופי, יניב, עולה. שוב אילן, אילן, שוב. יאללה, לירון. סורו יפה. לירון, חזק, בסדר? לירון, בוא אליי. לא, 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 עכשיו עושים, תעשו טוב. עכשיו זה חשוב לעשות טוב. יוגב תנסה, יוגב תנסה לתת את זה. מצוין, יותר טוב. יניב, ליד. עכשיו מנסים רגל שנייה. תנסו רגל, ליד, החלפנו רגל. כולם, מעולה. זה היה רגל שנייה? מעולה, אילן. יופי ליד, אביב רגל שנייה. לא לפחד, חשוב לא לפחד. יופי ליד, תנסה. מצוין. יניב וליד, עם הרגל השנייה, יניב.
אילן. לקפן ואז נכון. יופי ליד, מעולה. אביב, לנסות להקפיד. יופי ליד. הכדור הולך שטוח, אז זה טוב. תעשה יוגב, תגיד שאני... אביב, תחזור אליי. כן, אבל... שוב. עומר. תעשה ככה עם אביב. יניב. למעלה, לא למטה. קדימה. יניב. יניב לליעד. ליעד. קדימה, יוגב, יוגב. יוגב לליעד. יוגב לליעד. היי אבא, מאיפה באת? עם הלחמניות. אוקיי.